חובה עלינו לנהל מחלוקת זו בדרך היחידה הראויה למדינה דמוקרטית ולמסורת היהודית. ויכוח נוקב כן, הסתה ופלגנות לא. מי שיעמוד באומץ מול ההקצנה וההסתה, מול כינויי הגנאי והשיסוי בכל יישוב, מגזר או קהילה, המתנחל, החרדי, הערבי והתל אביבי, ימצאו לסידם אותנו, את עשרות האלפים שהגיעו לכאן היום. 22 שנים חלפו מאז רצח ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין. נצחיותו ואחדותו של העם והארץ היו עבורו מושכל ראשון, העומד מעל ומעבר לכל ויכוח פוליטי או ציבורי, שהוא לכשעצמו לגיטימי, כי הדיון הציבורי הוא נשמת אפה של מדינת ישראל הדמוקרטית. המספרים לא משקרים, הרוב הגדול הוא מתון מימין ומשמאל. דווקא כשזה מגיע להתמודדות עם הבעיות הכי בוערות, ובראשן הסכסוך הכואב עם הפלסטינים, היצירתיות הישראלית נעלמת. מבטם של 1.5 מיליון האזרחים הערבים מכוון לכיכר הזו הערב בשאלה אחת גדולה: האם יש בחברה היהודית אומץ ונכונות להמשיך את דרכו של רבין לשלום? הלוואי ולא היינו חושבים בשני צדדים, הלוואי ולא היינו שקועים בהם ואנחנו, כי גם כשיש מחלוקת יש בינינו כל כך הרבה משותף. הפערים בין ימין מתון לשמאל מתון מעולם לא היו קטנים יותר, והפילוג, הפילוג מעולם לא היה גדול יותר. ממש כמו בשיר שזמזם פה יצחק רבין, אנחנו צריכים להביא את היום ולהתחיל כבר הערב.